brother. There's an endless road to rediscover. אהלן חברים, ברוכים הבאים לפרק שלישי, שלנו במשחקי הישרדות. קנתם ברונוס בפרק חדש. אוקיי, אז בוא לרום. ראיתי את הסרטון ושומעים אותי חזק אם מדבר ככה. בוא לרום אחד. אני שם. אוקיי. זה סוג של שולחן כזה? כן, זה מגניב. טוב, אנחנו נחזור לכם כשיתחיל המשחק. וכן, חזרנו, ווואי, איזה לג היה לי עכשיו. לא יודע כמה. 2, 1. אוקיי, תתפנה. למה יש פה עננים לעזאזל? מה, אנחנו בשמיים? יכול להיות. אוקיי, זה די מוזר. איפה אתה? אני הולך אחרי זה מריו אחד. לא, חכה, תחזור לשולחן. אני אנסה לראות אותך. הנה, אני שם. איפה אתה? אני פה, בשולחן. הנה אתה. הנה אתה. בוא. נו, אני אחריך. יאללה, סע. מה זה? למה הכל נעלם פה? כאן עכשיו לג רציני. כאילו, הכל נמחק לי כאילו. מוזר. אני יודע, ראיתי. לקחת לי את הנעליים, איזה רע. לקחתי את השנייה. טוב, בוא ניכנס פנימה. תתחיל לרוץ. מה קרה, מישהו מאחורינו? יש פה מלא צ'ס. חצים זה טוב, לא? אני נמצא קשת טובה. קח אושר. מה? יש לי את זה להביא לך. זה מאחוריך. שלא ינסה את ה... קח ערב מיה. ברח עוד אחד מאחוריך. רוץ! ומדתי בגלל שאמרת לי לברוח. ברחתי, אבל היית שם, אבל נפלתי. יפה. אם אני מנצח אני נפל. כן, אני הולך בינתיים לפרקור, סיים את הפרק. אז בוא נעשה עוד פרק. בוא נעשה עוד משחק. למה זה קצר מדי? 3 דקות זה יותר מדי קצר. בוא נשלים את הפרק. בוא עוד פעם לרום אחד. 5 דקות, עוד 2 דקות וזהו. 1. נשלים את הפרק, אבל כמה זמן יישאר, מה לעשות? עוד 2 דקות. כן. עצור את הסרטון. טוב, אז אנחנו נחזור אחר כשנסיים המשחק. טוב, סבבה, והנה המשחק מתחיל. 3, 2, 1. חזרנו? מלא דברים. שיט! לקחו לי מלא דברים טובים. חרא. טוב, יאללה, בוא רוץ. וואו, כמה לגים, בוא. איפה אתה? פה, הנה תני. בוא מאחוריך. בוא כבר. היה עכשיו לג ו... בוא לא נוצא... הנה. אני מחפש פה על העצים. אני מחפש תיבות. יש פה... מה זה? למה יש
כל הזמן תקיעות. מצאתי שריון ליאור, עוד קסדה מהירקות משופרת, עוד אחת לא משופרת, קשת משופרת ותפוח וכמה חצים. אתה רוצה? כן, רק איפה אתה? חצים. אני גם בעצים. סורי חרי. הנה אתה מאחוריך, קף. רוק. קשת, כמה חצים. כבר משהו לקף אותי. אין לי... קוף טוב. איפה הוא? מה זה, הוא נמוך כזה? הרג אותי. הרגתי אותו. טוב, אנחנו צריכים לגמור את הפרק. דקה, תן לי... הנה זהו, עכשיו גם אני מתתי. טוב, בוא. טוב, יאללה. אז היום עשינו לכם 2 משחקים. באחד בהם עידן ניצח, בשני אף אחד לא ניצח. אוקיי, אז יאללה. ביי. ביי.